te demarquer comme un bon affaire. Hein. ככה זה מרגיש. רגע, אל תזרקו שנייה. בסדר, אתה יכול לזרוק, ג'קי. אתה יכול לזרוק, בסדר. תכף נדע. כן. Το στέμμε καλά καλή μου έλεγε. Λοιπόν, το λεπτό. רוצה לבוא? קיבלה ביס בתחת. ראית? קיבלה ביס.
תראה איזה ביסי קיבלה. תראה איזה ביסי קיבלה. תוריד, תוריד אותה. אתה רוצה אותה? אני לא לוקח אותה. אתה לוקח? אני אקח. טוב. אין לי מה לעשות את זה. תראה איזה ביסי קיבלה. מה? מה קיבלה? מישהו נתן לה ביס. וואו, זה... פלמוד. אין לי מה לעשות איתם. איפה נתפס לי הג'יג עכשיו? איך אתה עושה מזה טונה? עם מים או שמן? מים, מה עוד? אני מוסיף לימון. נו? בתוך המים, כאילו, לימון. לימון יבש, שחור כזה. מה זה יבש? יש בסטומטר, כזה כדורים, לימון שחור. אוקיי. זה פלפל שחור, ועלים של... דפנה. דפנה, כן. זה טעים? כמה זמן זה יושב? כמה שבוע ב... לא, כמה זמן אתה נותן לזה לש... הם פה על המים, גלגל למעלה. לא? רק שהראש שלה יהיה מחוץ למים ואחר. אני אנסה. לא, לא, בסדר, בסדר, תלו. בסדר.
is the truth. לא, אל תזרוק! אתה עליי עכשיו! אתה עליי! זאת גדולה! או שהיא נתפסה בגב, אני לא יודע. כן, רגע, שתתעייף קצת. לא מסייק כאן פוסה הזה למה? תראה, אני אביא אותה, אתה יכול לדעת יאללה אתה עבדר? כן איך פלונטר עוד הפעם? אין לי